אוניברסיטת תל אביב התעמת אתמול עם שני סטודנטים שהגיעו להפגין בעד הרפורמה במערכת המשפט. שלום לך, שי רוזנגרטן. שלום. בוא תחיל, אתה סטודנט לתואר שני, ואתה צילמת את הסרטון, או חלק ממנו, בוא נראה את הסרטון. מפלה על רקע פוליטי ולא רוצה לתת לו מלגות ולא להכניס לכיתה. תגיד מה שאמרת קודם, תגיד מה שאמרת קודם, שאתה לא רוצה לתת מלגה לסטודנטים על רקע פוליטי. חתיכת דיקטטור פוליטי, אתה על רקע פוליטי לא מוכן ללמד סטודנטים בישראל? בושה וחרפה, בושה וחרפה. תגיד מה שאמרת קודם אם יש לך אומץ, תגיד. שלושה מילים מדברות בעד עצמן. כן, רגע, אתם היו מפגינים שהפגינו נגד הרפורמה, ואתם הפגנתם בעד הרפורמה. נכון. והוא בא ואמר שהוא מצלם אתכם? כן. אני אעשה טיפה סדר. קודם כל, באמת הפגנה שאורגנה על ידינו בתנועת אם תרצו, וגם סטודנטים באופן כללי שתומכים ברפורמה בעד תיקונים במערכת המשפט, מול כמובן מפגינים שהפגינו נגד, וכמובן שכבר בהזדמנות הזאת אני חייב לומר, שאין לנו שום בעיה שהפגינו משני הצדדים. אני חושב שזה היה מפגן באמת לגיטימי. לגיטימי ויפה מאוד של דמוקרטיה. אבל מה הוא אמר לכם? מה שקרה זה שבאמצע ההפגנה הגיע פשוט מרצה, אותו מרצה שהראינו עכשיו בתמונה, והוא פשוט עובר אחד-אחד עם הטלפון, מצווה עלינו ממש, תראו לי את הפרצוף שלכם, אני עושה עכשיו רשימה שחורה, כדי שאני אוכל לדעת את מי לא להכניס להרצאות, ומי לא יקבל מלגה באוניברסיטה. ממש מהלך אימים, בשלב הזה חלק מהסטודנטים אצלנו במחאה שלנו נבלו, קצת הולכים אחורה, כמובן שאני שולף טלפון ביחד עם עוד כמה סטודנטיות אמיצות, והולכים אחריו ומבקשים ממנו, שאם הוא באמת כל כך אמיץ ומאיים, שיגיד את זה גם עוד פעם. תקשיבו, אם זה הקורה ההפך, אני בטוחה שהייתה פה רעידת אדמה היום. עכשיו אין רעידת אדמה, אבל אנחנו מטפלים בזה. בעיניי זו רדיפה של משטרים אפלים.